שמישהו יסכם. אתה תסכם. התחלנו מהעניין הזה שמה זה עושר, שאיך שבעצם אנחנו רוצים לאחד את הרצון עם המציאות, ובעצם הגענו למסקנה שבמשהו רע, איך אנחנו עובדים משהו רע, זה משהו שאנחנו בעצם לא מבינים את סיבתו, אוקיי? ואז אנחנו הגענו למסקנה שרוצים להבין ולא מבינים. רוצים להבין ולא מבינים. כי אם אתה לא מבין ואתה לא רוצה, זה גם בסדר. יפה, ואז פה יש, כמו שאמרת, שתיים או שלוש אפשרויות, או שאנחנו מנסים להבין, ויש סיבה אחת שהיא סיבת כל הסיבות, ואז אנחנו בעצם מחפשים את המוחלטות. או שהמוחלטות... הסובייקטיבית שלך, הסובייקטיבית שלך. הסובייקטיבית שלי, שיש סיבה אחת שהיא סיבת כל הסיבות, אנחנו מוחלטים ואנחנו מסכימים על זה, או שאנחנו באופן מוחלט, באופן ודאי, אומרים שאנחנו... שהכל אקראי, לכתוב על ההפך. ואין שום סיבה למה שדברים קורים כאילו. ואז גם לא תשאל מה הסיבה. ואז אין לי שום סיבה לשאול, בגלל שאני מאמין באופן מוחלט שאין סיבה. אין מאמין, אין נגמר המאמין. ואז אין לי רע. או ש... עוד אפשרות, או שאתה יודע באופן מוחלט שאתה לא יכול לדעת. או שאנחנו לא יודעים, כן. אבל במוחלט. באופן מוחלט. הבנו את הדבר, תקשיבו, זה דברים, זה היררכיה, זה לא סיסמאות, זה לא תיאוריות. יש פה מסודר, שלב שלב, אוקיי? להעמיק, להתבונן, ובסוף מגיעים למחויבות, ואז הכל מסדר. אני אוסיף לכם עוד דבר, שתדעו לכם, בן אדם שיגיע למחויבות, כי מה אמרנו עכשיו? אם תגיע למחויבות לגבי יש סיבה, אין סיבה, מחויבות, כאילו, לידיעת המחויב, אם תגיע להבנה מוחלטת של... יש סיבה, או שאין סיבה, או שאתה לא יכול לדעת, תהיה מאושר. ועכשיו אני אוסיף עוד משהו. אם תצליח להגיע לידיעה של דבר מחויב כלשהו, לא משנה מה. אם תהיה בטוח בדבר אחד בחיים שלך, גם אז תהיה מאושר. אף אחד בעולם לא יודע שום דבר בצורה אובייקטיבית. יש ספק, שאתה מצפק. נכון. ואני אומר שהמחויבות שאמרת, קודם התחלת מזרוק, הוא אמר שיש, הוא אמר שתגיע שאין, לא. אמרתי תגיע למחויבות, ועכשיו כשתגיע למחויבות שיש, או למחויבות שאין, או מחויבות שאתה לא יודע. ועכשיו אני אוסיף יותר מזה, אני אצמצם את זה יותר. תגיע למחויבות כלשהי, תהיה בטוח במשהו. כי אם תהיה בטוח במשהו, תוכל אחר כך לייחס אליו את כל הדברים, אוקיי? הרעיון הוא שתגיע למחויבות במשהו, בלי לדעת שום דבר בצורה אובייקטיבית, אתה לא יכול לחיות פה בעולם. יש לי שאלה קטנה, אבל מה יותר קל להבין? עוד פעם, מה יותר קל? מה האמת? מה אכפת לי מה יותר קל? לא, אני באמת, אני אומר, מה יותר קל? האם יותר קל להבין שכל מה שקורה זה אקראי, או האם יותר קל להבין שלכל דבר יש סיבה? אני אגלה לך סוף, אני אתן לך את התשובה. אתה יכול להתייסר שנים אחרי החיפושים, אחרי הסיבות. אתה מבין מה אני אומר? ולחקור ולמוד ולבזבז ים של אנרגיה לגמרי. התשובה פשוטה. אתה אומר, אתה שואל שאלה פשוטה, מה יותר קל להבין? שיש סיבה או שאין סיבה? בוא ננסה לחקור קודם, מה יצא כדי לחקור קודם? אולי אני אחקור מה הסיבה, מה הסיבה? סוף סתם סבלתי ובכלל אין סיבה, כן, נכון? כן, אבל ברגע שבן אדם אומר אולי יש סיבה, הוא כל החיים שלו חוקר ועובד, משקיע זמן מזה. תבין, הדבר הכי כאן... אדם אומר אין, הוא כבר לא עושה כלום. לא נכון. למה? כי עובדה שהוא, כי הוא לא בטוח שאין. אתה לא יכול להגיד, אין, בטוח. אם לא ניסית להגיע ליש. למה? הגעת למוחלטות הזאת. אם הגעת, אין שאלה. אין שאלה. אבל תקשיב, בוא אני אפשט לך. אני לדוגמה חושב שכל מה שקורה בעולם הוא אקראי ואני מוחלט בזה ואני לא יודע מה. איך אני יודע שאתה לא מוחלט? כי מה אמרת? כי אמרת אני חושב. לא אמרת זה ככה. כן, ברור. שים לב, אתה לא, באינסטינקט שלך אתה לא משקר. ברור. כשאמרת אני חושב, אני... זה לא אובייקטיבי. אם היית יודע שזה אובייקטיבי, היית אומר זה ככה, זה לא אומר אני חושב. האובייקטיביות פה לא מעניינת אותי. מעניינת אותי פה הסובייקטיביות שהיא טובה לי. אם היא מספיק טובה לך, סבבה. היא לא באמת טובה לך. עובדה שכשקורה לך משהו, אתה עדיין מחפש מה הסיבה לא שזה נכון. ככה. לא נכון. לא נכון. יש דבר שרע לך בחיים, שלא מספיק טוב לך. יש דבר שטוב יותר מדבר אחר. לא, זה לא מסובך. באת לפה? כן, זה אומר שחשבת שזה יותר טוב מאשר לא לבוא לפה, נכון? זה אומר שיש משהו שיותר טוב, פחות טוב. זה אומר שיש משהו שרע. אין בשום דבר בחיים, הכל טוב לך מוחלט. אם יקרה, יכול להיות תיאורטית שיקרה משהו שיהיה לך רע. כן. כן, ואתה, איך, אבל אם אתה בטוח שאין סיבה, אז איך יכול לקרות לך דבר רע? כל מה שיקרה לך רע, אתה לא תרגיש רק, אתה לא שואל למה זה קורה. לא, אתה אבל עוד הפעם פה, מהרבה שני דברים. אני עכשיו חולה במחלה סופנית. כן.
אין סיבה. אז למה? רע לך? אני אתן לך דוגמה, בן אדם אחד מעשן 50 שנה. לא, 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 אתה, תן לי דוגמה ממך לדבר רע שיקרה לך. בן אדם מעשן 50 שנה, לא מקבל שום מחלה. כן. בן אדם אחד, כל החיים שלו חי בבית מרקחת, מקבל מחלה סרטן בריאות. אוקיי. ההוא של עצמו, יש סיבה, למה זה קרה לי, למה דווקא לי, למה ב-29 לחודש, זה למה לי. ויש אחד שומר, זה קרה לי, אין סיבה. אז לא רע לו, אז לא רע לו, אז מה, נכון, אז לא רע לו, אם הוא בטוח שאין סיבה, לא רע, נכון? זה מה אני חושב, הכל אקראי בעיניי. זה רק מראה ששום דבר לא אקראי, לכל דבר יש סיבה, זה רק מראה מה שאתה... זה רק מראה את ההפך ממה שאתה אומר. זה רק מראה שצריך לבדוק. צריך לבדוק. אל תהיה בטוח כל כך. אני רוצה להגיד לך, אני רוצה לתת תשובה לשאלה שלך, מה הכי קל לגלות? שיש סיבה או שאין סיבה? מה הכי קל להבין? מאוד פשוט, הכי קל להבין את האמת. זה הכל. מה קשה להבין? דבר שהוא לא אמיתי. אם זאת האמת ותבין אותה, אין יותר קל מזה. הכי קל זה להבין, מה יותר קל, להגיד את האמת או משקר? את האמת, ברור. הכי קל להבין זה מה... ולכן, במקום לשאול מה הסיבה ומה הסיבה, תשאל האם יש סיבה? עכשיו אפשר לעשות הרצאה של 5 שעות, איך נגלה האם יש סיבה או אין סיבה? זה דיון חדש, אבל בעיקרון, אל תנסה להגיע למקום מסוים, אל תנסה ל... תשאל, האם... כמו שתראה לך, ג'ון, האם בכלל... האם בכלל יש סיבה? מה זה סיבה ותוצאה? נגיד סיבה ותוצאה, אני אתן לך דוגמה נגיד. אם יש קשר בין האירועים השונים, אז יש סיבה ותוצאה. אם אין קשר בין האירועים השונים, אז אין סיבה ותוצאה, לדוגמה. אבל אני מדבר שבן אדם מפסיק לשאול את השאלות האלה. זה מה שאני אומר, אתה צריך להגיע לשם. זה בדיוק מה שאני אומר, שאתה צריך להגיע לשם. אני אומר שאתה צריך להגיע למצב שהדבר האחרון שעניין אותך בחיים זה אם יש סיבה או אין סיבה. כי אם תבין שאין, אז לא אכפת לך אם יש או אין. ואם תבין שיש, גם אתה לא שואל אם יש או אין, כי אתה יודע מה הסיבה. נכון. ואז אתה לא צריך... זה בדיוק מה שאמרתי. הבנו, והוספתי שתזכרו לגבי הנושא של המחויבות. שבן אדם יגיע למחויבות במשהו, הוא גם יהיה מאושר. מוחלטות, אמרתי. מוחלטות. מחויבות, אתה לא מכוון המחויבות. הכוונה שהוא יגיע לידיעת המחויב, שזה מחויב שזה ככה, מצד עצמו. לא בגלל שנדמה לי או בגלל שנראה לי. לא, זה באמת ככה. שהוא לא יגיד אני חושב, שהוא יגיד זה ככה זה. אם תצליח, שיהיה לכולם המשך חיים מעניינים. תודה.